תנו כבוד עם טל נרונסקי. ברוכים הבאים לתנו כבוד. אנחנו עם יונתן קרמין, שיאן ישראל בריצת 1500 מטר, 3 דקות 40 שניות ו64 מאיות. יוני, מה שלומך? בסדר גמור, תודה על האירוח. בכיף, כבוד ענק. כרגע בחופשה בין סמסטרים, שזה נחמד, מתאמן הרבה, מטייל, וכן, הכל טוב. איפה אתה נמצא עכשיו בעולם? אנחנו קצת חווים פה קשיים טכניים של לארח מישהו שהוא לא נמצא בארץ, אז תספר לנו איפה אתה נמצא. גם קשיים טכניים, כי אין לי אוזניות ואין לי הרבה דברים אחרים, אבל כרגע אני בניו מקסיקו, ארצות הברית, אלבקרקי, חייתי פה שנתיים, למדתי פה שנתיים, היום אני גר וחזרתי פה לחופשה של החורף בין הסמסטרים. אני מתאמן פה בעיקר עם כל מיני חברים שבאו, ישראלים, ואנחנו מתאמנים ביחד ומטיילים ככה בערים, וכן, ככה מעבירים. בפנן. כן, לא רע. תקופה טובה. שלא תרוץ מהר מדי. אז לפני שאנחנו מתחילים לדבר על איך הגעת לגור בחוץ לארץ ולייצג אותנו במקומות כל כך רחוקים, אולי תספר מי זה יונתן קרמין. יונתן קרמין, רגיל שקוראים לו יוני, אצל האמריקאים זה ג'וני. אני ספורטאי, אוהב כדורסל, אוהב מכבי מתן, אוהב לטייל, ואוהב לרוץ. זה הכל. גדול. בגלל בזכות העובדה שאני מכיר אותך מלפני, ובאמת אמרת מכבי מתן, אז אני זוכר אותך באמת משחק במכבי מתן, כדורסל, אפילו משחק קצת כדורגל, שם אני חשבתי שהעתיד שלך אולי אפילו יהיה. איך הגעת לסיטואציה שאתה בוחר דווקא בענף הריצה? די במקרה. כן, משחקתי כדורגל, שהייתי ביסודי, באמת, כמו שאמרת, כנראה שהייתי יותר מוכשר בכדורגל ובכדורסל, אבל שיחקתי כדורסל עם החבר'ה ביישוב בשביל הכיף בעיקר, והייתי רץ בעיקר, כנראה כשהייתי צעיר מאוד, זה היה כיכר היף שלי רץ, והייתי מצטרף אליו וכאלה, ואהבתי את זה, אז התחלתי לרוץ גם בריצות שדה של הבתי ספר, שזה קצת כנראה הדליק את הריצות שזה משהו שאני אוהב לעשות ושזה כיף, אז נהייתי יותר סקרן דרך זה. אבל כל עוד שיחקנו כדורסל בקבוצה של היישוב, זה מה שעשיתי, וכשהפסקנו לשחק, אז קצת כאילו נהייתי סקרן, ובגדול נרשמתי לתחרויות בלי להתאמן. באופן עצמאי לבדך. כן, התחלתי ללכת לתחרויות של אתלטיקה, ומהר מאוד תוך כמה תחרויות בהחלט הייתי טוב למישהו שלא מתאמן, אז מי שאימן אותי בארץ, יובל קרמי, ראה אותי בכמה מהתחרויות האלה, ואז יצר קשר, והציע לי להצטרף לקבוצה, שהתאמנתי בה בתל אביב, וככה זה פשוט התגלגל מאוד מהר, זאת אומרת, מזה שאמרתי פעם ראשונה, טוב בוא נלך להתחרות, סתם נראה מה אני שווה, אז תוך חודש וחצי הייתי בקבוצה בתל אביב. רגע, מה זה אומר להתחרות? קודם כל תודה לקאי, לא ידעתי שזה בעקבות קאי שרץ, ואז אתה רצת והנה תראה לאן הגעת, אבל מה זה אומר סתם? סתם זה אומר שפשוט החלטת אני נרשם לתחרות ריצה ונראה מה יהיה, והתאמנת, איך זה בדיוק קרה? כן, בגדול כן, אני זוכר שהסתכלתי תוצאות של אליפות ישראל לגילאי 15-16, ב-1000 מטר וב-2000 מטר, וראיתי את התוצאות של המנצחים, וכאילו אמרתי לעצמי, וואלה, לדעתי אני כאילו יכול לרוץ בערך את הזמנים האלה, לא היה לי שום מושג באמת, אבל
מהדברים שרצתי קצת בריצות שדה של הבתי ספר וכולי, אז היה לי תחושה שאני אמור להיות מסוגל להתחרות שם פחות או יותר. אז זה סקרן אותי לראות אם כאילו אני יכול פשוט לבוא בלי להתאמן, בלי מאמן, פשוט לעלות על המסלול ולרוץ ולראות מה אני שווה נגד הכי טובים, כאילו אלפי ישראל, גילי 15 או 16. וכן, זה מה שעשיתי, פשוט הגעתי והתחלתי לרוץ, זאת אומרת, בחיים לא דרכתי על מסלול אתלטיקה כאילו רקורדן לפני התחרות הראשונה שלי, פשוט הגעתי יום אחד ורצתי... התחרות הראשונה באיזה גיל זה? זה היה בסוף כיתה י', הייתי בן 16, כן. ומה הייתה התוצאה הראשונה באופן יחסי אז למה שאתה מתאר? התחרות הראשונה שלי הייתה 800 מטר, בליגה של נקרא ליגת קדטים, שמו אותי במקצה האיטי, בדרך כלל יש שני מקצים, אז בגלל שלא היה לי תוצאות, אז אוטומטית הייתי במקצה האיטי, ורצתי 2.06 וניצחתי את המקצה. ניצחתי, ואז כמה שבועות אחרי רצתי שוב 800 מטר, ואז שמו אותי... היום אתה עושה את זה ב-13 שניות פחות, נכון? 14 אפילו. היום השיא אישי שלי הוא דקה 52, אבל גם הוא די עתיק, אפשר לומר, אני כבר לא כל כך רץ 800 מטר, אז הוא לא, אני מניח שאני אמור לרוץ טיפה יותר מהר, אבל זה לא מה שכל כך מתמקד בו יותר בתחרויות. אז השיא שלי הוא מלפני זה, לדעתי, כנראה מ-2022, אני חושב, אולי אפילו 21. אז רגע, אתה בעצם בחרת איזשהו מקצה שאמרת שאתה חושב שאתה יכול להצליח להגיע להישג משמעותי בו, ופשוט באת ורצת, כי זו באמת שאלה שמעניינת, איך אתה בתור מישהו שעוד לא מכיר כנראה תחום הריצה בצורה מקצועית, אז בגיל 16, מחליט דווקא אני ארוץ 800, אני ארוץ 1500, ולא אני ארוץ 100, אני ארוץ 200. מה ההבדלים פה? זה מאוד מעניין. כן, אז זה קצת כאילו, ידעתי שאני לא, אין לי את היכולת לרוץ ספרינטים בצורה יוצאת דופן. זאת אומרת, נגיד קאי אח שלי בספרינט של 100 מטר, הוא היה מנצח אותי שהייתי ילד בוודאות, והרבה חבר'ה אפילו בקבוצת כדורסל, אם הייתי עושה איתם תחרות של 60 מטר, כנראה שלא הייתי מנצח, כי הם הרבה יותר אקספלוסיביים. אין לי יכולת של כוח מתפרץ מיוחדת או משהו כזה, היתרונות שלי באים יותר מהתחום של הסיבולת. ואז באופן טבעי זה גם יותר משך אותי על מרחקים שיותר ארוכים. אז 800 זה כאילו אולי אפשר לומר המרחק הכי קצר שאני עוד יכול לרוץ טוב. ומשם בהתחלה זה היה פשוט כאילו בגדול כשהתחלתי, עוד לפני שהייתי בקבוצה וכל זה, אז פשוט הייתי רץ כל מה שאפשר. זאת אומרת, נרשמתי גם ל-5,000 מטר וגם נרשמתי ל-10,000 מטר. אבל מהר מאוד אתה מתחרה בכל המקצועות, ואז אתה מבין במה אתה טיפה יותר טוב ומה לא באופן טבעי. אז 800 ו-1500 באופן טבעי כשהייתי ילד, זה בא לי הכי בקלות, וכנראה זה גם קשור אולי לזה שהרקע שלי בא מכדורסל וכאלה, שזה כנראה מבחינת סוג המאמץ, זה קצת יותר דומה ל-800, משזה דומה ל-10 קילומטר נניח. אבל גם באופן פשוט, בוא נאמר, הכישרון שלי יותר מתבטא במרחקים האלה, במאמצים של 2, 3, 4 דקות של מאמץ, ולא במאמצים של 30 דקות נגיד. אז מהר מאוד בזה התחלתי להתמקצע, אם כי היום אני גם רץ הרבה 5,000, וגם היו תקופות, גם היה לי כל מיני הצלחות, גם ב-5,000. 5,000 היה לך שיא, גם החזקת בשיא באולמות בישראל, נכון? כן, רצתי בסמסטר הראשון שלי בארצות הברית, רצתי 13.52, 5,000, זה היה... לפני שנתיים בדיוק. לפני שנתיים. שיא ישראלי באולם. מה זה אומר באולם? תעשה סדר, מה זה אומר שיא באולם ולא באולם? אז באתלטיקה, באירופה ובארצות הברית בעיקר, במקומות שקר אפשר לומר בעיקר, בחורף אי אפשר להתחרות במסלול בחוץ, באצטדיון, אז יש אולמות סגורים עם מסלול של 200 מטר, בדרך כלל הוא עם שיפועים בפניות, ומקיימים טבלת שיאים שהיא נפרדת לאולם, כי טכנית האולם, בגלל שזה הקפה של 200 מטר, וזה פניות חדות, אז הזמנים
אמורים להיות איטיים יותר, אז מקיימים טבלה נפרדת. וגם יותר, זאת אומרת, כפול הקפות. כן, יותר הקפות, ויותר הקפות זה אומר יותר פניות, ויותר פניות זה אומר שזה יותר לאט, בגדול, אם נפשט את זה, טיפה. זה דברים לא הבדלים מטורפים, אבל זה כן יכול להיות הבדל של נגיד ב-5,000 מטר, של אולי 10 שניות נגיד. וואו. בהחלט אפשרי. אז אני היה לי את השיא באולם ב-5,000, נשבר לפני כמה שבועות, ורצתי ב-5,000 מטר גם באליפות אירופה, רצתי באליפות אירופה עד גיל 23 ב-5,000 מטר, אז קצת במהלך השנים קצת נסעתי במרחקים אחרים, אבל היום אני יותר ויותר מתמקד נטו ב-1,500, כי זה באמת המרחק שאני הכי חזק בו. Has to push, does Johnson have it to catch him? And it's a dead sprint, last 50 meters. And you're looking at a freshman versus a senior. Carmen trying to hold on, and he's going to win it. From the University of New Mexico, Jonathan Carmen, the freshman, has just won the men's 5,000. איך הגעת באמת לסיטואציה שאתה לא רק מתקדם בישראל, אלא לוקח את עצמך ואומר, אני הולך לקחת איזה צעד קדימה, ואפילו לטוס לחוץ לארץ. מהבחינה המקצועית, איך זה יתקדם? כן, אז זה מסלול שעושים המון ישראלים היום, ובכללי הרבה מאוד אנשים בעולם מבינים שהמערכת בארצות הברית היא באמת עילאית לכל מערכת אחרת שיש בעולם, מבחינת הספורט והלימודים וכל מה שקשור בזה, אז בארץ זה נורא קשה להיות סטודנט, להרוויח כסף ולהתאמן בשגרת חיים כמו שאני מתאמן, זה על סף הבלתי אפשרי לדעתי. ומה זה אומר אצלכם? בארצות הברית הלימודים משולבים עם הקבוצת אתלטיקה, זאת אומרת אני היום סטודנט באוניברסיטה, ולאוניברסיטה יש קבוצת ספורט, כמו שכולם, רוב האנשים מכירים את הקבוצת ספורט של הפוטבול או של הכדורסל, שהן מפורסמות, שמשם אנשים הולכים ל-NBA וכולי, אז אותו דבר יש לאתלטיקה ולכל ענף ספורט אחר פחות או יותר, ומה שזה אומר זה שאתה בקבוצה של האוניברסיטה, שאחד יש הרבה כסף ויש הרבה משאבים, וזה הליגה של המכללות היא ברמה מאוד גבוהה, אז אתה מתחרה כל השנה ברמה מאוד גבוהה נגד האוניברסיטאות האחרות, והיום זה באמת, אתה בגדול מתחרה נגד אנשים מכל העולם, כי כל האוניברסיטאות מלאות בסטודנטים מכל פינה בעולם, כולם רוצים לבוא לארצות הברית, אז הרמה היא נורא גבוהה, ובמקביל אתה סטודנט כמו כל סטודנט אחר. אתה לומד מקצועות נוספים מעבר לספורט? אתה יכול לעשות תואר במה שאתה רוצה. יש לי חברים שעושים תואר בהנדסת מחשבים ובקומפיוטר סיינס ופיזיקה, ואני אעשה תואר בביולוגיה. אתה לומד כמו כל סטודנט אחר, אתה לא צריך ללמוד משהו שקשור לספורט. פשוט ההבדל מהארץ הוא זה היום אני הולך יש לי נגיד תחרות בסופש, ויש לי תחרות כל סופה שני או שלישי פחות או יותר במהלך העונה, ואני נוסע ל3 ימים ואני מפסיד מבחנים, אני מפסיד שיעורים, המורה מחויב לתת לי פתרונות. זאת אומרת, אם אני מפסיד מבחן, הוא מחויב לתת לי פתרונות אחרים. הסטטוס שלך בתור, האמריקאים קוראים לזה סטודנט אתלט, סטודנט שהוא גם אתלט, ספורטאי, אז הם בעצם מאפשרים לך ללמוד, והם נותנים לך את כל האפשרויות כדי באמת תוכל ללמוד כמו כל סטודנט אחר, פשוט מוצאים את הפתרונות. אתה נוסע הרבה, אין בעיה, נמצא פתרונות מתי לעשות את זה, והדבר הכי משמעותי זה הכסף, שאתה מקבל מלגה מלאה פה, ואתה לא צריך לעבוד. הם משלמים לך על החיים בגדול, אתה לא חוסך המון כסף, אבל אתה חי בגדול, אפשר לומר בחינם ל4 שנים, עושה תואר וממשיך להתקדם עם הספורט. שבארץ זה קשה, כי בארץ אין מקורות פרנסה יותר מדי, אז אלא אם כן אתה ספורטאי אולימפי, אתה לא תרוויח מספיק לפני שאתה ספורטאי אולימפי, ואז אם אתה גם סטודנט והכל ביחד, זה בגדול אנשים קורסים שהם עושים את זה. אז כרגע אתה עובד עם מלגה מסוימת, שמעניקה לך את הכלים האלו? כן, אני על מלגה מלאה של האוניברסיטה, שזה אומר שאני, כל שכר הלימוד הם מכסים, אני לא מתעסק עם זה, כל מה שקשור לדברים האלה,
והם משלמים לי בכל סמסטר סכום כסף מסוים, שאיתו אני משתמש בשביל לשלם שכר דירה ומחיה, אוכל וכו'. ובשביל להגיע למלגה הזאת צריך להגיע לאיזושהי רמה מסוימת של הענף, לא? כמובן, זה נותנים את המלגה, זה בסוף פה בתחרותי, אתה מקבל את המלגה אם אתה טוב מספיק. יכול להיות שאתה טוב מספיק כדי לקבל מלגה באוניברסיטת ניו מקסיקו, אבל אתה לא תהיה טוב מספיק כדי לקבל מלגה באוניברסיטה בקליפורניה. זאת אומרת, תלוי ברמה של הקבוצה וכולי. אז אני קיבלתי הצעות, כשהייתי בארץ קיבלתי הצעות מלא מעט אוניברסיטאות, ואז היה פשוט להחליט איזו אוניברסיטה הכי מתאימה לי ללכת אליה. ואחרי שנתיים החלטתי שאני עוזב את האוניברסיטה שהייתי בניו מקסיקו, ואז היה סיטואציה דומה, שזה משחק כזה של משא ומתן, ולראות איזה אוניברסיטה אני רוצה לעבור אליה. וכמובן זה הכל תלוי ברמה שלך, אני מספיק טוב כדי שהרבה אוניברסיטאות יהיו מעוניינות, אבל לא בהכרח כל אוניברסיטה, זאת אומרת, הכל תלוי בסיטואציה ובמאמן, סתם. כמה זמן אתה כבר שם? עכשיו סיימתי 5 סמסטרים, אז זה 2.5, ויש לי עוד 2.5, עוד 5 סמסטרים נשארו. אני מסיים את התואר הראשון עוד 2 סמסטרים, ואז אני אתחיל תואר שני 3 סמסטרים אחרונים. כל הכבוד, באמת מטורף. זה החלטה קשה, כי אתה רוצה לתת את כל כולך לספורט שאתה אוהב וגם מצליח בו, ומצד שני זה לעזוב הכל לגמרי ובאמת ללכת לשם. אגב, את השיא שלך, של ה-1500 מטר אתה עשית שם, יש שמועות שאתה ישנת כמה לילות לפני על מזרון מתנפח, שלא בדיוק התנפח. אז תספר קצת על החוויה הזאת שהייתה לך שם. כן, הסיטואציה הייתה היא ששנה שעברה אני עזבתי את הקבוצה של האוניברסיטה במרץ. היה לנו איזה סיפור, היה לנו מאמן חדש באוניברסיטה, לא המאמן כשהצטרפתי לקבוצה הוא היה חילופי מאמנים, ולא כך הסתדרתי עם המאמן החדש, בעיקר פשוט מקצועית זה לא עבד איתו, והחלטתי שאני עוזב, ואז מה שקורה שאתה עוזב, אז כשאתה אומר שם מטייל תחרות עם האוניברסיטה, אז דואגים, הם משתתפים על הטיסות והמלון והכל, ואתה לא מתעסק לי כלום, אתה פשוט מגיע. אבל כשאתה עוזב את האוניברסיטה ואתה רוצה להמשיך להתחרות, אז אתה תלוי בעצמך, פשוט דואג לעצמי להגיע לתחרויות וכולי. אז למזלי יש לי הרבה חברים ישראלים טובים בהרבה אוניברסיטאות אחרות, ובאמת בכללי הישראלים בארצות הברית דואגים אחד בשני, באמת יש קבוצת וואטסאפ כזאת של כל הישראלים של האתלטיקה נגיד, וכולם חברים אחד של השני, ודואגים אחד לשני, מגיעים לאיפה שנמצאים החברים. יש קהילת אצנים ישראלים בארצות הברית. כן, לגמרי. וספציפית בסיטואציה הזאת, אז אני חיפשתי תחרות להתחרות בה, ויש לי 2 חברים מאוד טובים באוקלאומה, שלומדים באוניברסיטת אוקלאומה סטייט, ואחת בין סיוון אמרה לי שיש תחרות, שהם הולכים לתחרות לא רחוק מאוקלאומה, בארקנסו. סיוון גם מחזיקה בשיא ישראל 1500 מטר לנשים, נכון? סיוון בשיא ב-1500 ובעוד כמה שיאים אחרים, והיא פה גם איתי עכשיו במחנה, אנחנו מתאמנים עכשיו פה בניו מקסיקו, היא גם נמצאת. אז היא בגדול סיפרה לי על התחרות ההיא, ושאמרה שהיא חושבת ששווה לי לבוא להתחרות בה, כי זה כנראה בדיוק מה שאני מחפש מבחינת הרמה של התחרות. ואז פשוט הזכרתי אותו ונסעתי לאוקלאומה, ישנתי חלק מהזמן על מזרון מתנפח, לא כזה היה, הוא היה לא כך מתנפח, מזרון לא כך התנפח, אתה קם בבוקר, אתה כמו טאקו, המזרון ככה, הולך לבוריטו לפני ריצה. ואז ישנתי עוד כמה לילות ספה, וזה היה בסדר גמור, מזלי אני ישן טוב בכל פינה. אבל כן, זו הייתה תקופה שלא היה לי תמיכה כלכלית יותר מדי, אז הייתי להסתדר עם מה שיש, אבל זה עבד, בסוף השגתי את השיא והכל בסדר, כן. אתה מגדיר את השיא הזה כרגע, רגע השיא בקריירה שלך? כן, בהחלט. גם מן הסתם, זה גם בהחלט היה
התוצאה הכי משמעותית שעשיתי, גם הכי איכותית, וגם פשוט שברתי שיא שלא נשבר 20 שנה, ו... וזה כאילו, זה היה די המטרה שלי מהיום שהתחלתי לרוץ פחות או יותר, אז זה בהחלט היה ההיילייט, וגם יותר מזה ברמה האישית זה הגיע אחרי תקופה של פחות או יותר חצי שנה, שאולי הכי גרועה שהייתה לי מבחינת הביצועים באתלטיקה. וואלה. וזה הפך את זה להרבה יותר עוצמתי, אפשר לומר, פשוט כאילו לתת כזה ביצוע אחרי חצי שנה שבאמת הרמה של התוצאות שלי הייתה מאוד נמוכה. עברתי את הקו סיום וקראתי סיימתי כמה ממש מאחורי הבחור שניצח, והבחור שניצח הוא עבר על 3, וראיתי שסיימתי ממש בגב שלו, והבנתי שזה אומר שאני כנראה הרסתי גם 3.40, אז הייתי כזה עם הידיים על הראש, הסתכלתי על הלוח וחיכיתי שתוצאה, ואז שקפת התוצאה פשוט די התפרק, צרחתי כמו מטורף כזה, הלכתי למזרון של הקפיצה לגובה, ופשוט התחלתי לתת לו מכות כזה, ככה, אבל כן, זה היה טירוף. עכשיו, הסיטואציה זה בעצם תחרות במקום כל כך רחוק, שבטח גם לא משודר לישראל. אף אחד בסיטואציה הזאת ספציפית, באותו רגע, אף אחד לא מבין שאתה שובר את שיא ישראל פה אצלנו. לא, גם אף אחד בארץ לא ציפה לזה כנראה, וכמו שאמרת זה רחוק, וזה גם, בארץ זה כנראה היה פחות, לדעתי 3 בבוקר, משהו כזה. כן, סיוון הייתה שם, היא הבינה, אז היא נורא התלהבה וזה, וכן, אף אחד לא צפה בזה לייב בארץ. אבא שלי עקב אחרי התוצאות לייב, והמאמן שלי יובל בזמנו עקב אחרי התוצאות, אז כמובן קיבלתי דורות וזה, אבל זה בהחלט היה שם, אף אחד לא ממש הבין את גודל האירוע מבחינתי מן הסתם. כן, אבל אז אני מניח שרוב האתלטיקה הישראלית קמו בבוקר ונורא הופתעו בשעה בבוקר ששברו את השיא ישראל ב-1500, כי זה לא משהו שאף אחד ציפה שיגיע, בעיקר גם אולי אני הייתי אחד מהמועמדים לשבור אותו בעתיד בעיני אנשים, אבל בגלל שבערך חצי שנה רצתי ממש גרוע, אז כנראה שאף אחד לא ציפה שזה יגיע עכשיו, כאילו, ככה במכה. כן. מטורף. ותגיד, כל פעם שאתה מגיע לתחרות כזאת, יותר גדולה, פחות גדולה, יש המון לחץ. בסוף מרגיש שהכל תלוי בך מן הסתם. איך אתה מתמודד עם הלחץ הזה? איך אתה מתכונן? יש איזה משהו שאתה עושה באופן ספציפי? טוב, זה תלוי בתחרות, אבל אני לא כל כך מרגיש שאני נלחץ לפני תחרויות. אני בדרך כלל די בביטחון, בדרך כלל אני בא לתחרות ואני כאילו יודע אם זה יום שאני הולך לרוץ טוב, לא יודע איך להסביר את זה בדיוק, אבל לפעמים גם אני מרגיש ביום של שיא ישראל אתה הרגשת שאתה הולך לעשות משהו טוב? על הקו זינוק ידעתי שזה הולך להיות יום טוב. אם ידעתי שזה הולך להיות שיא ישראל, לא. אבל ידעתי שזה הולך להיות יום טוב, ודאו. הרגשתי טוב והייתי גם מאוד בטוח באיך שהתאמנתי בחודשיים שלפני, וידעתי שאני מוכן לריצה טובה. באתי לתחרות הזאת בגישה של פשוט, היה לי חצי שנה של ריצות רעות, ואמרתי טוב, אני פשוט בא היום ועושה ריצה טובה. מה התוצאה תהיה? אני לא יודע, אני פשוט אבוא ואתחרה, אנסה לנצח, ופשוט לצא מהתחרות בתחושה שחזרתי לעצמי, שחזרתי כאילו לא רוץ טוב. ולא היה לי זמן בראש, כאילו לא באתי לתחרות עם זמן בראש, באתי יותר פשוט עם גישה כזאת של, אני פשוט בא לרוץ טוב, לרוץ כמו שאני יודע שאני יכול לרוץ. ומבחינת מתח ולחץ, בהחלט יש תחרויות, זאת אומרת, שאתה רץ באליפות אירופה, אין מה לומר, זה מלחיץ ביותר. והוא יכול להיות שהיו גם תחרויות שלא הכי התמודדתי עם זה טוב, אני מניח. אבל אין לי כל כך, אין לי איזה טקס מיוחד או משהו כזה. אני שומע, אני בגדול פעם הייתי
המון מוזיקה מאוד עצבנית וכאלה, היום אני הרבה יותר שומע בדברים רגועים. שמועות שאתה שומע כי אני טכנו. מרגיש שאני גם ככה טכנו לפעמים, כן, אבל אני גם הרבה פעמים שומע מאיר אריאל לפני, קצת שילוב של שניהם, שקצת מוזר, אבל היום אני יותר מרגיש שלהיות רגוע זה המפתח. זאת אומרת, גם כשאתה בתוך התחרות עצמה, הרוגע הוא חשוב, כי אתה לא לתת לרגשות להיכנס תוך כדי הריצה, ופשוט להיות עם ראש צלול, ולרוץ חכם, ולרוץ באופן שקול, ובשביל צריך להיות רגוע. אז אני יותר ויותר הולך לכיוון לנסות ככה, וגם ככה אתה יודעים זו תחרות גדולה, אתה בהתרגשות מטורפת לפני גם ככה, אתה לא באמת צריך את המוזיקה או משהו שיקפיץ אותך, אתה גם ככה כאילו אתה 3 שעות לפני אתה כבר כולך על קוצי, אז דווקא לנסות להרגיע לפני זה משהו שנראה לי עוזר לי לפחות בתקופה האחרונה. ותוך כדי הריצה אתה חושב, אתה מבחינה טכנית חושב איך אני עושה את הדברים הלאה, או שאתה פשוט בראש של להתחיל הכי מהר ולאט לאט להגביר כמו שאומרים? לא, יש המון מחשבות טקטיות, בהחלט, ויש גם המון מחשבות יותר, יש הרבה דיבור עצמי גם פשוט, כאילו לפעמים מתחיל להיות קשה יותר מהר משאתה מצפה שיהיה, ואז מאוד קל כאילו להיכנס לבור ולשכנע את עצמך שפשוט זה יום לא טוב, וכאילו להתחיל לא לוותר, אבל פשוט אתה נכנס למצב מנטלי שהוא לא נכון, אז יש הרבה דיבור עצמי של הכל בסדר, תשאר רגוע, תשאר עם האחר. תוך כדי הריצה. גם, אפילו ב-1500 שרצתי ב3:40, זה לא הרבה זמן, אני זוכר בוודאות מחשבות שהיו לי בראש בנקודות מסוימות בריצה. ב-1500, כן. כן, בתחרות ההיא ספציפית נגיד של השיא ישראל, אני זוכר בוודאות נקודות מסוימות שחשבתי לעצמי דברים מסוימים, נניח אחרי 600 מטר, הבנתי שאנחנו בקצב מהיר, ואני במיקום די טוב, אני בערך רביעי כרגע, משהו כזה, ואני אומר לעצמי, אתה במיקום טוב, אתה בקצב מהיר, פשוט תנסה להירגע כמה שיותר, גם פיזית וגם מנטלית, יש גם עניין לשמור אנרגיה מנטלית ברמה מסוימת, זאת אומרת, אתה לא יכול להיות, הרבה פעמים אתה לא יכול להיות 100% לאורך כל הריצה גם מנטלית, אתה צריך קצת למצוא את הנקודות שאתה קצת יותר רגוע, בראש ופיזית, ואת הנקודות שאתה דוחף ועושה את המהלך שלך. אז אחרי 600-700 מטר, המנטרה הייתה תישאר רגוע ותחכה ל300 אחרונים פחות יותר. ואז הגעתי ל1000 מטר, וחבר'ה מקדימה התחילו לעשות מהלכים ולברוח, ואז יותר דיבור עצמי של, אוקיי, אתה הולך איתם עכשיו ומחפה את המהלך שלהם, או שאתה יותר סבלני ואתה מחכה עוד טיפה, ורק אז אתה עושה את המהלך שלך. ואם זה מה שאתה בוחר לעשות, אז אתה גם צריך להיות נורא בטוח בעצמך, ולא להילחץ מזה שהם מתרחקים ממך עכשיו. ונורא ממושמע גם. כן, זה צריך הרבה, המרחקים האלה, 1500 זה הרבה טקטיקה, והרבה למסד את המאמצים שלך נכון, וזה נורא, הרבה מאוד פעמים קורה שאתה דוחף חזק מדי באמצע, ואז אתה מאבד את זה נגיד ב200 מטרים האחרונים, וזה הכל ניהול המאמצים, וזה הרבה, וזה קשה, לעקוף חבר'ה דורש לך לעשות מהלך, שהרבה פעמים הוא גוזל לך הרבה אנרגיה, אז הרבה פעמים אתה צריך לשקול מתי אתה עושה את המהלך הזה, ואם אתה בחרת לעשות את המהלך הזה בזמן הלא נכון, הרבה פעמים זה יעלה לך בניצחון. אז כן, יש בזה הרבה מחשבה והרבה תכנון גם מראש, וגם תוך כדי קבלת החלטות נכונה, אפשר לומר, תוך כדי התחרות. מדהים. יש לך איזשהו ספורטאי שהוא מודל בשבילך? אני לא הטיפוס שמעריץ אנשים, אבל כשהייתי צעיר יותר, נגיד ספציפית בריצה, היה בחור ניק וויליס, הוא ניו זילנדי, שאותו אני זוכר האמת שראיתי אותו באולימפיאדה ב-2016, שזה עוד לפני שהתחלתי לרוץ, הוא פשוט קצת נחקק לי בזיכרון נראה לי בצורה מסוימת,
שהוא קצת היה עוף מוזר כזה בנוף של אתה רואה גמר אולימפי, הוא היה אחד, בזמנו באמת היה הרבה רצים אפריקאים, הוא מניו זילנד, נראה קצת אחרת, ובעיקר מה שנראה לי מעורר השראה אצלו זה שהוא עשה קריירה של בערך 20 שנה ברמה הכי גבוהה, הוא היה באמת נשאר ברמה הכי גבוהה עד שהיה בערך 38, 39, משהו כזה. אז הוא עשה 5 אולימפיאדות, והוא עשה 3 מדליות באולימפיאדות, והרבה מדליות באליפויות עולם, וזה היה, וגם היה לו שיער לבן, אז זה תמיד היה משעשע, כאילו, כשהיה בן 30 היה לו שיער לבן, אז אתה רואה אותו כאילו על הקו, אתה אומר, מי זה הזקן הזה, אין סיכוי כאילו שהוא, איך הוא הגיע לשם בכלל, ואז הוא מסיים שני או שלישי, אז הוא כאילו כשהייתי צעיר יותר זה היה כזה איזה מודל לשיקוי, היום לא יודע, אני המון מקשיב לכל מיני אנשים שאני לומד מהם המון, הרבה, גם מאמנים וגם כל מיני פרופסורים שמתעסקים בפיזיולוגיה של המאמץ ודברים כאלה, ואני פחות מקשיב האמת לספורטאים שמדברים, כי הרבה פעמים שספורטאי מדבר על אימונים, אז הוא כאילו, יש לו את נגיד גישה שבה הוא מתאמן, והוא כאילו מאמין שזו הגישה הכי טובה, ודברים כאלה, והוא מאמין שהוא, מה שהוא עושה, זה בוודאות הדבר הכי טוב שיכול להיות. אז לא, אז פחות כאילו כבר, לא יודע, פחות מעניין אותי בגדול. ואם אני שם אותך בצד השני של להיות הזה שנותן את העצה, אם אני עכשיו בחור צעיר בגיל 16-17, שחולם להיות אצן ולקחת את זה צעד קדימה, מה העצה הכי גדולה שלך לתת? נראה לי שהבסיס זה פשוט להיות עקבי. זה פשוט מה שהמאמן שלך אומר לך לעשות אותו בצורה עקבית ולא לחפף. והמפתח בלהתקדם בריצה זה באמת עקביות. זאת אומרת, לרוץ קילומטראז' גבוה ברמה שבועית, כי אתה כל יום קם ואתה יוצא לרוץ כל יום. ולא לקחת כל היום, זה בעיקר, לדעתי זה המפתח הפרטי של מה אתה עושה באימון הקשה שלך, אם אתה עושה אימון שהוא כזה או אימון שהוא לא כל כך, זה בסוף בתמונה הגדולה זה לא כל כך משנה, בטח לא כשאתה ילד בין 16-17, זה מאוד משנה שאתה מגיע שאתה בין 25 ואתה בטופ העולמי ואתה נלחם על האחוז הנוסף של למצות הפוטנציאל שלך, אז אתה צריך להיות מדויק גם מאוד עם הפרטים הקטנים באימונים. אבל בסוף, בעיקר בן אדם שרק מתחיל לרוץ, כל עוד אתה רץ באופן עקבי, אתה גם תתקדם באופן עקבי. אז אם כבר מדברים על עקביות, אז אנחנו רוצים שתהיה עקבי ותשבור עוד שיאים כמובן, גם בשביל המדינה שלנו וגם בשבילך מן הסתם. לא, סתם, אני צוחק, לא נלחץ עליך. משתדלים. אבל אם מסתכלים על העתיד ככה, כי אנחנו עוד מעט נסיים, אז מה אתה רוצה להציב הלאה במטרה שלך? לאיפה אתה רוצה להגיע? כן, אז אם דיברנו על שיאי ישראל, אפשר לומר שבטווח הקצר, אם נדבר על מטרות ברמה השנתית, אז בהחלט יש לי למטרה כמה שיאי ישראל לשבור, גם את השיא שלי ב-1500, לשפר אותו בצורה משמעותית, זה המרחק העיקרי שלי, אז זה תמיד המטרה העיקרית, אבל גם אני מקווה לשבור עוד כמה שיאים, אולי ב-3,000 מטר, 1,000 מטר אולי, זה ברמה השנתית, יש לי גם כל מיני מטרות באליפויות מכללות וכולי, לנסות להפיל לגמר של אליפות מכללות, שזה רמה מאוד גבוהה וכאלה, אבל בטווח הרחוק אני בהחלט היום מכוון לאולימפיאדה ב-28, זה כאילו הטווח הרחוק, זו המטרה אפשר לומר. יש לי עוד דרך לעשות בהחלט כדי להגיע לשם, אבל אני מאמין שזה אפשרי. בשנתיים האחרונות השתפרתי משמעותית מאוד, ואני מאמין שיש לי עוד הרבה מקום להשתפר. ב-2028 אנחנו ניסע אליך. כן, כן. יהיה לך יותר קל. לא, אין מקום לתירוצים, יוני. כן, נראה. ב-28 נראה איפה אני אחיה, תאמין לי שאני לא יודע, אבל כנראה איפשהו. ל-LA נגיע, זה המטרה.
אמן, אמן, אמן. כן. טוב, יוני, תודה רבה, כבוד ענק, ושעוד כמה שנים נמשיך לשבור שיאים ביחד כולנו. בעזרת השם, שנקרא. יאללה, ביי להתראות. ביי. ביי. תנו כבוד עם טל נרונסקי.